טוב. בוקר טוב, שלי יחימוביץ'. בוקר טוב. אפרופו ההפגנות האלה, באמת מתעקשים לומר שזה לא עניין של ימין ושמאל. את ודאי שמעת את נאום של ראש הממשלה השבוע. מה את חושבת על הדברים שלך? קודם כל, זה באמת לא סוגיה של ימין ושמאל. אני חושבת שיש אנשים נקיי כפיים, ישרי דרך, לא מושחתים, גם בימין וגם בשמאל, ויש מושחתים גם בימין וגם בשמאל. ולי יצא בקדנציה הראשונה שלי כחברת כנסת לכהן, כחברת קואליציה תחת ראש ממשלה מושחת, אהוד אולמרט, ולא שכרתי את פי ואמרתי מה אני חושבת, ונלחמתי בכוונות שלו לפגוע בשלטון החוק, ולא עשיתי לו חיים קלים, באתי את התפטרותו, ואני לא מבינה למה לא נמצאים אנשים כמו שאני הייתי אז, היום, בקואליציה של הימין. לא רק את בנימין נתניהו תבע את התפטרותו. כן, אז היינו ממש בחברה טובה. כל אנשי הימין שעכשיו מתייצבים לימינו של נתניהו, מאחוריו, מצידיו ומלפניו, היו אבירי שלטון החוק והצדק. אז אולי הכל פוזיציה באמת, הכל you are where you sit. יש בזה אמת רבה מאוד, אבל אני חושבת שיש... כל מי ששלטון החוק, ואתם יודעים, אנחנו קוראים את זה במילים נורא יפות, שלטון החוק וכן הלאה, כל מה שאנחנו רוצים זה שנבחרי הציבור שלנו יהיו אנשים נקיי כפיים, ולא יהיו רמאים, ולא יהיו גנבים, ולא יהיו נוטלי שוחד, ולא יהיו עברייני מין. אפשר לחשוב שזה איזו דרישה אקזוטית ומוזרה מנבחר ציבור. כן, בסוף אנחנו מדברים על דברים נורא פשוטים. אנחנו רוצים אנשים ישרים. אז למה לא היית בהפגנות רוטשילד, ואני מבין שגם אין לך כוונה להגיע מחר? אני, יש לי עמדה משלי ביחס להפגנות, גם אפילו בהפגנות של המחאה החברתית, שהיו ממש בנשמתי ובבשרי. 2011, שכל החבר'ה שלי... לא הלכת מעולם. לא הלכתי. למרות שכל הפעילים שלי הלכו כמובן, ואהבתי את המחאה הזאת, אהבה גדולה מאוד. שני טעמים מרכזיים. אחד, אני חושבת שהסוג הזה של העשייה והשינוי החברתי והבעת המחאה שייך לציבור הרחב. אני חושבת שזה פתטי שאנשים כמוני, ובוודאי שרים בממשלה, שקיבלו כלים לשנות מציאות, היום אני עומדת בראש ועדת ביקורת המדינה, זה כלי אדיר, שהם גם השתמשו באותו כלי שהוא שייך לציבור שלא קיבל אותו. והדבר הנוסף, הרבה פעמים כשפוליטיקאים מגיעים להפגנות, הם מקלקלים אותן. כי הם מחתימים אותן. הם מחתימים אותן, הם פוגעים באותנטיות, הם פוגעים בתחושה שזה באמת נובע מהציבור, וההפגנות האלה באמת נובעות מהציבור. והן הופכות את ההפגנות, במקום הפגנה לשם רעיון, להפגנה מפלגתית. ואני משתדלת, לא, אפילו, אתם יודעים מה, מתווה הגז למשל, שהוא בנפשי ונלחמתי עליו בכל הכוח. גם שם לא יצאת להפגן. לא הלכתי לשום הפגנה, אמרתי, זאת אומרת, דיברתי עם החבר'ה, חיזקתי אותם, הכל. מתי אני כן אלך? כשזה עובדים במפעל בפריפריה של הפריפריה שאף אחד לא בא אליהם, אז אני יודעת שהם... שמתכן הולכת? כן. אז okay. הם יודעים שהם צריכים אותי כדי להתחזק, אבל ההפגנות האלה לא זקוקות לפוליטיקאים, אם כי פוליטיקאי שבוחר לעשות את זה, סבבה, כן. שאלה... בחודש הבא... אבל רגע, אור, שלא יהיו יבנות, אני חושבת שההפגנות האלה זה דבר נפלא. ואת בעדן. בעדן, הן גם מבטאות אכפתיות עצומה של ציבור שלא מוכן לקבל מציאות מזוהמת, כאילו היא כפויה עליו, וסחתן ותצליחו, חבר'ה. בחודש הבא פורסם שהתפרסמו באמת ההמלצות של המשטרה נגד ראש הממשלה, ובאמת ראינו כבר השבוע את הקו שלו, שזה בסך הכל המלצות, והוא לא מתכוון ללכת לשום מקום. לאן הולכת המערכת הפוליטית להערכתך במצב כזה? תראו, קודם כל, אם זה סך הכל המלצות, אז למה כל האנרגיות המטורפות האלה סביב חוק ההמלצות? הרי זה דבר והיפוכו. והדבר שהכי הטריד אותי בנאומו של ראש הממשלה, זה הזלזול, הבוטות, ההשתלחות חסרת הרסן במשטרת ישראל. רבק, אתה גם אמור להיות ראש ממשלה לאומי. אז אותם אנשים שנלחמים בטרור, שנפצעים, שנפגעים, שמגינים על חיינו, שנלחמים בפשע, בתאונות הדרכים, מרוויחים נורא מעט, להיות שוטר זה עבודה נורא קשה. שכר מינימום, לפעמים. שכר מינימום קצת יותר גם, אבל זה באמת עבודה. גם שוטרים בישראל, אגב, האתגרים שלהם הם פי אלף יותר גדולים מאשר בעולם. בעולם שוטרים לא נלחמים בטרור. הוא אמר בנאום הזה גם שהוא מרגיש שזה קצת משחק מכור, שבאמת הם גם... אמיר אוחנה דיבר על זה שכבר בינואר ידעו שיהיו המלצות, שזה איזשהו קמפיין של התקשורת, של השמאל, שההפגנות משפיעות על דעת החוקרים. מה את חושבת על...
אני חושבת שבדיוק הפוך. אני חושבת ששוטרי משטרת ישראל וגם המפכ"ל עמדו תחת לחצים מאוד מאוד חזקים ולא הוגנים של ראש הממשלה. והמסרים אליהם היו מאוד בוטים. וגם המפכ"ל קיבל מסר של אני בחרתי בך, אני נתתי לך בכלל את התפקיד הזה. איך אתה מעיז עכשיו לעשות את מלאכתך? אבל הימין צוחק על השמאל פה, שאיך אתם, הרי תמיד השמאל נחשב לאנטי מערכתי ואנטי משטרה, ופתאום השמאל פה מפגין למען משטרת ישראל. זה, לפחות בעיני הימין, זה... תראה, אני ממלכתית בתפיסותיי, אני תמיד מגוננת על המשטרה ועל הצבא ועל השבק ועל בתי המשפט ועל מערכת החינוך ועל מערכת הבריאות, כי זאת מדינה. מה זה ציונות בסוף? אחרי 2000 שנות גלות, העם היהודי קם והקים לעצמו מדינה, והוא נעשה ריבון לעצמו. איך מדינה, איך אנחנו ריבון לעצמנו? באמצעות המוסדות הממלכתיים האלה, בלעדיהם אין ציונות. ולכן, כאן כשראש ממשלה שקורא לעצמו לאומי, משתלח במוסדות הבסיסיים של המדינה, זה חמור מאוד. בוא נדבר על טבע. כינית השבוע את ראש הממשלה ואת שר האוצר כחלון ואת... ומי יודע שם? את ניסנקורן. לא, כן, ניסנקורן. כינו אותם ילדי הקפות של טבע. זו אמירה קשה. זאת אומרת, היה אפשר לעשות את זה אחרת כרגולטור, כממשלה, שמדובר בחברה פרטית? קודם כל, ילדי קפות אמרתי אחרי שהם יצאו מקר שולץ, שהיה בריון בחליפה ועניבה, שאמר להם, לא סופר אתכם. כן. כי הוא חברה פרטית. נכון. לא, כי הוא ראה שאין מה לספור אותם. מה זה כי הוא חברה פרטית? גם, זה, קודם כל זה לא חברה פרטית, זה חברה ציבורית שנסחרת בבורסה. הפנסיות שלנו... שנית, כן. זאת חברה שהוא אתר עליה כל טוב הארץ. אין אף חברה... הטבות מס במיליארדים. אין, בוא נהיה ברורים. אין שום חברה בעולם ושום אדם בעולם, מעולם, שקיבלו במשך 10 שנים פטור מוחלט ממס ושילמו 0% מס הכנסה. אין דבר כזה שום. מה היה אפשר לעשות אחרת? לועת ראש הממשלה או שר האוצר? מה אפשר לעשות עכשיו אחרת? גם עכשיו אפשר, אם כי טיפה מאוחר מדי למרבה הצער והכאב, אבל אני חושבת שמעולם לא נרשמה אדישות, הפקרות ואימפוטנטיות כזאת, של, גם של הממשלה וגם של ההסתדרות. כי עכשיו שבו בנפשכם, נחזור שבוע ויומיים לאחור, ראשי טבע מודיעים את מה שכבר ידענו מראש ואני התרעתי מפניו, על פיטורים המוניים, שזה בטח לא 1,700, זה פי 2 לפחות. תארו לעצמכם שבאותו רגע, באותו רגע ממש, ההסתדרות הייתה משביטה לא את כל המשק, בשביל מה להשביט את כל המשק? מה, לקר שולץ מזיז שאנשים מתבטא להם התור בבית חולים? משביטה את טבע, מונעת ייצוא מטבע, וגורמת... יכולה לעשות את זה? בוודאי שכן, בשביל זה... תראו, שביטה זה נשק יום הדין. אבל זה יום הדין! הגיע יום הדין. וזה היה משפיע על קר שולץ? בוודאי שכן. תאר לעצמך שהיו נחסמות סחורות ולא הייתה עבודה בכל מפעלי טבע. זה היה עולה להם 60-70 מיליון דולר ביום. הם היו מאבדים לקוחות בעולם, ואם היו מראים להם שאנחנו רציניים, הם היו עושים פשוט אחד ועוד אחד. ודבר שני, טבע מעבר לפטורים שהיא קיבלה, כשהיא כבר התחילה לשלם מס ב-2014, גם אז, מאז היא לא שילמה שקל אחד מס. למה? כי היא לא רוצה, לא בא לה. היא חייבת 1.5 מיליארד על 2014 ומיליארד וחצי על 2015. ובניגוד לכם, שאם הייתם מאחרים בתשלום, אני לא יודעת, אני שכירה, לא הגשתי דוח, לא ידעתי שאני צריכה להגיד על 2015. ומיד קיבלתי כנסות והתראות, ונלחצתי נורא נורא, כן. ורצתי לסדר את זה במס הכנסה, כמו בן אדם נורמלי שמקבל, אבל טבע פשוט לא משלמת 3 מיליארד שקל שהיא חייבת. עכשיו, תארו לעצמכם שבאותו יום, שבאותו יום שההסתדרות הייתה מכריזה על אמצעים באמת אמיתיים, גם הייתה יוצאת שומה ממס הכנסה שאומרת, שלמו עכשיו את ה3 מיליארד, והיו מדברים איתם בטון אחר. עכשיו, אני לא סומכת על הציונות ועל הנחמדות ועל הכרת הטוב שלהם. הם פשוט היו עושים אחד ועוד אחד, ומבינים שהטבח הזה בישראל לא ישתלם להם. כן. פשוט מאוד, אבל אף אחד לא נלחם בשביל העובדים האלה. תודה רבה. זה הדבר הנוראי. שאלה אחרונה קצרה, את חושבת שיש משהו שהממשלה יכולה לעשות עכשיו, להכשיר את העובדים האלה? אל תגידי להכשרה, ראיתי שצייץ נגד זה, שזה לעג לרש. במדינת ישראל אין הכשרה. באמת, לעובדים, ולהגיד עכשיו שניקח את כל ה-2,000 עובדים קבועים ועוד ה-2,000 עובדי קבלן מן הסתם, זה מה שיהיה, ונעביר אותם עכשיו הכשרה מקצועית, זה ממש לעג לרש, באמת לעג לרש. זה תמיד הדבר שאומר מי שלא מוכן לעשות שום דבר, הוא מדבר על איזה הכשרה אמורפית. זה לדעתי עוד סתירת לחי ועוד יריקה בפרצוף של העובדים, ואמרת קודם, ילדי קפות. את אמרת, אני ציטטתי. לא, ציטטת אותי שאמרתי ילדי קפות, אתה יודע מה הבעיה בקפות האלה? שאת הקפה הגדולה בסוף חוטפים העובדים המסכנים. אנשים שיש להם משכנתות והלוואות. נכון. תודה רבה. חברת הכנסת שלי יחימוביץ, שבת שלום, תודה שבאת.